שלום, שמי אורי שני. אני פרשתי מ-IBM לפני כשנה ואני הצטרפתי למעבדה של טוב דורי בטכניון, שנקראת ESML, Enterprise System Modeling Laboratory. אנחנו רוצים להציע את שפת המידול של פרופסור דור דורי המציא לפני בערך 10 שנה, התפתחה לרמה של סטנדרט ISO הלאומי, ורציתי להסביר מדוע זה חשוב. בסביבה של הפרויקט הזה, של התשתית שרוצים להקים כאן, זה חזון נהדר, וכבר הובהר כאן על ידי כמה וכמה מהדוברים, שמדובר כאן על מערכת מורכבת מאוד. סביבה מאוד מורכבת, עם הרבה רבדים, החל מהסנסורים, וכלה בשיתוף שבין הסנסורים במכונית, שיתוף מכוניות, הקשר עם הנהגים, עם הנוסעים, הקשר עם הסביבה, הרבה מאוד סוגים שונים של מערכות, לא כולם עם סייבר, חלקם פיזיות, חלקם עם אנושיות חברתיות. וכדי לפתח כזאת מערכת צריכים לגשת אליה לגישה נכונה של הנדסת מערכות. זוהי בעצם מערכת מורכבת רבת, מסוים שנקרא System of Systems. ולשם כך צריכים להשתמש בכלי מידול. כלי מידול, הכוונה היא שבמקום שקפים ופאורפוינט שמציגים כדי להסביר את המערכת, צריכים משהו מתמטי, משהו שהוא מדויק, שמתאר את המערכת בצורה כזאת שאפשר לבצע עליה שאילתות, שאפשר לבצע עליה אנליזות, שאפשר גם לבצע עליה סימולציות. וכך אנחנו מציעים את המערכת שדוב גורי פיתח. וכאן השפה נקראת Object Process Methodology, מפני שהיא מסתכלת על העולם בצורה מאוד פשוטה. העולם שהמערכות מורכבות מתהליכים ומדברים. הדברים יכולים להיות אינפורמטיביים, יכולים להיות פיזיקליים, והתהליכים יכולים להיות גם כן מסוגים שונים, למשל AI, איזשהו Computer Vision, אלגוריתם כזה ואחר זה תהליך. גם נהיגה ברכב הוא תהליך. עכשיו למשל את השקפים שסמדר הציע קודם, אפשר לייצג באמצעות OPM, שהוא למעשה את ייצוג מתמטי שאפשר, פורמלי, שאפשר לנתח אותו כמו שאמרתי, לסגץ אותו וגם לתשאל אותו. הראיתי כאן, לקחנו איזשהו תרשים שהוצג באחד מהכינוסים הקודמים של מערכות אוטונומיות, של רכב למשל, ובנינו להם, לא, רצית את התרשים. אוקיי, בוא נשאר רגע על זה. אז הנה, זו השפה שלנו. האליפסות הם תהליכים, והרבועים הם דברים שהתהליכים מטפלים בהם. למעשה אפשר לתאר כאן לא רק מערכות הנדסיות או פיזיות, אפשר לתאר כאן מערכות מידע, והתשתית שאנחנו רוצים להקים בפרויקט הזה דורשת גישה ריגורוס טובה של פיתוח מערכת הנדסית, ואנחנו רוצים להציע את OPM בתור כלי שבאמצעותו אפשר יהיה להקים, לתאר את התשתית הזאת וגם לתכנן את הפיתוח שלה באמצעות משהו שהוא לא שקפים, הוא לא צ'ארטים, הוא לא טקסט שמתאר אותו, אלא כלי מתמטי מדויק שאפשר להביא אותו גם כן לעבוד. למשל, חברות שונות שמציעות כאן, שמציעות כל מיני טכנולוגיות לשתף לתוך התשתית הזאת, מציעות דברים שהם באו מנקודות מבט שונות, בלי קשר ביניהם. כאן רוצים לשתף את המידע הזה, צריכים למצוא מושגים משותפים, צריכים למצוא שפה משותפת, ואחד הדברים שאופ"ם יודע לעשות, זה גם ליצור את אותם מושגים משותפים, ואת הדרך לשתף אותם ולתאם ביניהם כדי שיהיה משהו אינטגרטיבי שעובד ומתפקד. אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות את המעגל הזה.